שוב עם הכדור. פאטי מכניס את המסירה. אדמה עכשיו, בעתיים בתוך הרחבה. דני אלבס עם ההגבה, וזה הולך פנימה! ג'ורדי אלבה! בדקה 94, ברצלונה מנצחת את בטיס. ג'ורדי אלבה בועט מהאוויר אל הרשת. סובב כדור מצוין! והצלה גדולה של מרטשווילי! עוד הקפאה אחת! והנגיחה הזו הולכת החוצה! מרטשווילי מציל את ולנסיה מהפסד! עוד הזדמנות גדולה! מיאקי לא בנבדל, יראי בנבדל, אבל הוא לא נוגע בכדור. נגיחה יפה, הצלה נפלא. וואו, מרטשווילי עם הצלה ענקית. רגע לפני, כמו שאמרתי, בטיס זכתה בגביע, שחקני ברצלונה עולים אל הדשא, לפסיו, למסדר הכבוד, נותנים את הכבוד לשחקני בטיס, נותנים את הכבוד למחזיקת הגביע החדשה. אז הנה, שחקני בטיס עולים אל המגרש. אופה, נראה את זה. אוי, איזו טעות, ועכשיו בודימיר לבד מול השוער, אנטה בודימיר צריך למסור, לא, הוא יכול לכבוש. הוא פשוט, אני לא מאמין, פשוט, אין מידים. תראה איזה שנות של אלש בידל פה, ועכשיו בודימיר יכול למסור רוחב, וסרג'י גומז שם עם העקב, מציל גול, מציל את המשחק. איזה טעות של בודימיר דווקא. הנה מסירה קדימה לאנואר. יאללה שון, טעות. אנואר עם הכדור. צריך להתנער מהשומר שלו, אנואר, מעביר את זה לשול וייסמן! שי! כפסה. 2-0! ויאדוליד! שול וייסמן! מקרב את ויאדוליד לניצחון! זה השער, אולי, שסוגר פה את הסיפור. שון וייסמן, החלוץ בן 26 עם שערו, ה-17 העונה בליגה הספרדית השנייה. אנואר עם הבישול, עם כדור הרוחב, וייסמן עם הסיומת, בנגיעה. עכשיו אולי זה המצב של ראיו להניש בצד השני. פן גרסיה, טרחו, בועט, ומסה! ובא, עם אחת ההחמצות האדירות של העונה הזו, ממטר, פשוט מוסר כדור רוחב. בדיוק, אתה אומר החמצה, אבל בסטטיסטיקה זה לא יחשב אפילו ביתה לעבר השאר. טרחו זה שנקבל עכשיו את הכדור ומצליח לייצר את הביתה בשמאל. וואו. הוא ניסה לבעוט, ויצא לו מסירה. וגם הוא ניסה לבעוט ויצא לו מסירה.